בו ובסרה דף קוף למדבוב. בקומה מעל חיים התגורר שכן מבוגר. במהלך השנים הבין חיים שהשכן הוא גלמוד בלי משפחה, אף אחד לא עוזר לו, אף אחד לא בא לבקר אותו. חיים התחיל לשאול בשלומו, להתעניין בו, לעזור לו בסידור הבית, בקניות וכל הדברים. אחרי כמה שנים אמר השכן לחיים, בוא רגע, תיכנס פה לחדר שלי, אני רוצה לדבר איתך על משהו. הם התיישבו, והשכן נתן לחיים מסמך חתום עם תאריך, שבמסמך כתוב, כיוון שאתה חיים עוזר לי מרצונך הטוב בלי שום קבלת שכר, אחרי מותי תקבל את הדירה. אמר השכן לחיים, תשמור את המסמך הזה, אחרי 120 תיגש עם זה לעורך דין ותסדר את הכל. חיים ניגש לעורך דין לסדר את הרישום של הדירה, אבל אז התברר שלשכן יש בנים. איפה הם היו כל השנים? לא היו. הבנים באו וטענו. דבר ראשון, מי אמר שאבא עשה את זה מרצונו בלי כפייה? אתה כל הזמן הסתובבת אצלו, נו. שטיפת מוח עשית לו. אבל נעזוב את זה. חוץ מזה, מה זאת אומרת, אבא נתן לך את הדירה אחרי מותו? אחרי מותו הדירה שייכת לנו. אנחנו יורשים את הדירה. אם היה נותן לך את זה לפני שהוא מת, הוא יכול לתת, אבל עכשיו זה שלנו, אנחנו ירשנו את זה, לא רוצים לתת לך. בדף קוף למדבוב נלמד בסייעתא דשמיא 3 דברים. דין ראשון, מי שכותב את הנכסים לבנים שלו, שיזכו בהם לפני המיטה, האם הוא צריך בשטר או לא? האם הוא צריך לכתוב את זה בשטר? הנושא השני, קניין פירות, מישהו שיש לו רק קניין של שימוש, האם זה נקרא שיש לו גם קניין של גוף הדבר? והסתעף מזה הנושא של אחריך, בן אדם שאומר לשני, אני מוריש לך את השדה ואחריך לפלוני, האם זה נקרא שגוף הקרקע שלו או פירות הקרקע שלו, זכות שימוש. אומרת המשנה לגבי כותב נכסיו לבניו, אומרת המשנה כויסב נכוסוב לבונוב, צריך שיכתוב מהיום ולאחר מיסה. הוא מקנה להם את הנכסים אחרי המיטה, הוא צריך לכתוב מהיום שזה יחול היום מחיים, אבל זכות השימוש תבוא לידיהם רק לאחר מיטה. דברי רבי יהודה, רבי יוסי אומר אינו צורך, והגמרא תסביר למה לא צריך. הכותב נכסיו לבנו לאחר מויסוי, אב אינו יכול למכור, למה? מפני שהם כתובים לבן, בינתיים הנכסים שייכים לבן, האב לא יכול למכור, והבן לא יכול למכור מפני שהם ברשות האב, האבא משתמש. מאחר האב מכורים עד שיומוס, ברגע שהוא מת זה חוזר לבן. מאוחר הבן אין לה לא ייקח בהם כלום עד שימות האב. דנה הגמורה, מה מועיל מהיום ולאחר מיסה? אמרנו שבן אדם שכותב נכסים לבנים, הוא כותב מהיום ולאחר מיסה, בעצם הוא נותן להם את זה אחרי מיטה, אבל זה חל כבר מהיום, כי אם הוא לא יכתוב את המילה מהיום, אומר רבי יהודה, זה יחול אחרי המיטה, אחרי המיטה אין סמכות לאבא להוריש, רק מעכשיו. אבל למה מהיום ולאחר מיסה זה עוזר שיחול מעכשיו? הרי בגט, בן אדם שנותן גט לאשתו ואומר לה, את מגורשת מהיום ולאחר מיטה, זה ספק אם הוא גירש אותה מהיום ולאחר מיטה, ולאחר מיטה הרי בעל לא יכול לגרש, אז ממילא ספק אם זה חל או לא. אומרת הגמרא, יש לחלק בין גט למתנה. בגט יש לנו סופק, האם שהוא כתב לאחר מיסה, אולי הוא חזר בו מהגט, האם זה תנאי או חזרה? תנאי, האם זה גט רק אם אני אמות, או חזרה? אומר בעצם לא. אבל אצלנו אפשר להעמיס לדברים שלו מהיום ולאחר מיסו, מהיום הגוף שלך אחר מיסו, תקבל את זכות השימוש, את הפירות. ומה הטעם של רבי יוסי שהוא לא מצריך לכתוב מהיום? אומרת הגמרא, מספרת, רבי בר אבוה חלש, נהיה חולה. או לגבי רב הונא ורב נחמן באו לבקר אותו, אמר לו רב הונא לרב נחמן, תשאל אותו אם הלכה כרבי יוסי. אמר רב נחמן, אני לא יודע מה הטעם של רבי יוסי, איך אני אשאל אותו מה ההלכה? אמר לו, תשאל ואני אגיד לך. אמר רבי בר אבוה, הלכה כרבי יוסי בשם רב. בוא שר דנפקו, אחרי שהם יצאו מהביקור, הוא אמר לו, אני אגיד לך מה הטעם של רבי יוסי, זמנו של שטר מוכיח עליו, זה שכתוב תאריך בשטר, זה הופך את השטר לשלו. אז אם שאלנו בהתחלה, איך השכן נתן לו את הדירה, הרי זה לאחר מיסה, הוא כתב תאריך. התאריך שבראש השטר, הוא קובע שזה יחול היום.
דנה הגמורה מהדין הקנאה רגילה. בן אדם שמקנה לשני. האם רבי יודו יצריך גם בשטר שכתוב בו קניין, יצטרכו לכתוב מהים ולאחר מיסה? או שהוא אומר לא, אולי רק אצלנו בשטר מתנה שהשטר עצמו קונה, אז אולי שם צריך מהים ולאחר מיסה, אבל אולי בהקנאה רגילה לא צריך. אולי בקניין רגיל, שם הזמן של השטר כבר יספיק. מביאה הגמורה כמה דעות. רב נחמן אומר לא צריך, בקניין רגיל לא צריך. רב פופי אומר זה תלוי. בשטר קניין יש שטר עם קניין, שטר של מחר שיש שם כתוב קניין, יש שם שני לשונות. לשון ראשון, אקניי. המוכר אומר, הקניתי לו את הקרקע. ולשון שני של קניין, העדים מעידים קנינה מיני. אז אם הסדר זה כך, בתחילת השטר כתוב אקניי היה קניין, ואחרי זה יש את התוספת של העדים בסוף, אז זה מייפה את כוחו, כי הסיבה שחזרו פעמיים על נושא הקניין, זה מייפה את כוחו, שהוא קונה את זה לפני המיטה. אבל אם היה כתוב להפך, קנינה מיני, ובסוף כתוב אקני, המוכר אומר, זה נקרא צורה של ציפור דברים, ומילא אין פה ייפוי כוח. הגמרא מקשה על דקדוק הלשונות, מה זה? מי כמידי דענן לא ידינן וספרי ידינן? הסופרים יודעים את הדקדוקים הקטנים האלה? איפה כתבו קנינה ואקני בהתחלה או בסוף? אומרת הגמרא כן, שאלו את סופרי אביי, את סופרי רובה והם ידעו. אומרת הגמרא, דעת רבונה בריד רב ישוע, זה כמו דעת רב נחמן, שבשטר רגיל רב יהודה מודה שלא צריך מהיום לאחר מיסו, אלא זמן השטר מוכיח, ואלא באיזה מקום? בדוכן פסגומת דאה ובאנפונה. דהיינו, שטר שהוא לא שטר קניין, הוא רק שטר זיכרון דברים, כותבים העדים דוכרן פתגמה, זיכרון הדברים שהיה בפנינו, שם צריך מהים ולאחר מיסו, וזה מתאים לשיטת רב נחמן, שבקניין לא צריך, כי הקניין עצמו הוא חל מעכשיו, ורק בשטר זיכרון דברים, שם צריך מהים ולאחר מיסו. הנושא השני, קניין פירות. אמרנו במשנה, האב שנותן את הנכסים לבנו, בעצם נותן את הנכסים מעכשיו, והפירות יהיו רק לאחר מיסו. בינתיים של מי הפירות של האבא? אז של מי הקרקע, של האבא או של הבן? אומרת הגמרא, מחר הבן בחיי האב, הבן מחר את הקרקע, ומת הבן לפני שהאבא מת. האם הקרקע כבר של הבן והמילה לא ייקח קנה, או שהקרקע נחשבת של האבא כי ברשותו הוא משתמש בה? אומרת הגמרא, רבי יוחנן אומר לא קנה לוקח, למה? קניין פירות של האבא הוא חזק כמו קניין הגוף, וריש לקיש אמר קונו לא ייקח. כי הקניין פירות של האבא הוא לא כמו קניין הגוף. הגמרא מקשה, הם נחלקו בזה לגבי ביקורים, בן אדם שמוכר שדהו לפירות, מי מביא ביקורים, האמא לא ייקח או לא. אז רבי יוחנן אומר, אני צריך לדבר על שניהם, כי סלקא דייתך שאולי באבא אין קניין פירות כקניין הגוף. אולי אבא מוכר לבן שלו, ריש לקיש אומר, היה צריך להגיד שקניין פירות לאו כקניין הגוף, כיוון שזה לגבי נפשי, כיוון שהאיש הזה, האבא הזה יקנה את זה לבנו, ובעצם הוא המפסיד פה, אז אולי בקהי גבנה, אני סובר שקניין פירות שהשאיר האבא בידו, אולי הוא מעדיף את הכוח שלו, והוא השאיר כזה קניין פירות חזק, שילד הדין קניין הגוף, לכן צריך לחלוק בשני המקומות, שבכל מקום אומר ריש לקיש שאני סובר קניין פירות לא כקניין הגוף, ורבי יוחנן אומר אני סובר שקניין פירות כן כקניין הגוף. ומכוח הדיון הזה בקניין פירות כקניין הגוף, הגמרא מסתעפת לנושא של אחריך. ולמה? אז אמרנו ככה, נכסי לך ואחריך לפלוני ואחריך לפלוני. בא אמר לשני, אתה מקבל ראשון, תמות פלוני, אחריך פלוני אחר. מת שני בחיי ראשון. ואז מה קורה? אומר הראשון, האם אני צריך להוריש את הנכסים לשלישי? לא, אלא מה? למי הולכים הנכסים? יחזרו נכסים לראשון. שואלת הגמרא, הראשון שהוא קיבל את הקרקע, הרי הוא קיבל אותה בתור הקניין שימוש, הוא בעצם לא קיבל את הקרקע. עד שהוא ימות ילך לשני. אז למה זה הולך ליורשים שלו? למה זה לא הולך לנויסן? הרי יש לו פה רק קניין פירויס. אז אומר רבי יוחנן עם קניין פירויס כקניין הגוף, אני מבין למה זה הולך ליורשים שלו. אבל עם קניין פירויס לא כקניין הגוף, זה צריך ללכת לנויסן. כי אין לך פה כלום, איך אתה מוריש את זה ליורשים שלך?
אומרת הגמרא, יש לו אמר אחריך שייני. למה? אחריך זה, קיבלת את הגוף, לתת אותו למישהו אחר. זה לא שיש לך רק פירוס, יש לך גוף. והגמרא מביאה ברייסה שכתוב שם יחזרו ליורשי נויסן, אומרת הגמרא זה מחלוקס. מחלוקס רבי ורבי שמעון בן גמליאל, האם אחריך הולך ליורשי נותן, או הולך ליורשי ראשון, האם זה קניין גומור או לא? מה הם דיברו? ירד הראשון ומחר. האם השני מוציא מיד על לקויחוס? רבי אומר מוציא, רבי שמעון גמליאל אומר לא מוציא. האם הראשון מחר כדין? האם יש לו קניין גומור? מקשה על זה הגמרא שיש ברייתא הפוכה, מחסתירה בשיטס רשב"ג ורבי. האם מותר לו למכור בן אדם שקיבל כזה שדה? לרבי מותר לו למכור, לרבי שמעון גמליאל אומר לו אל תמכור, אתה יכול רק לאכול פירות, אין לך אלא אכילס פירוס. אז איך אתה אומר לי שרבי שמעון גמליאל אומר שאם השני מחר, אז הוא לא מוציא מיד על לקוחוס? רבי שמעון גמליאל למדתי רק לאכול פירוס, ואיך אתה אומר לי שלפי רבי הוא יכול להוציא, הרבי אמר שירד ומויכר. אז אומרת הגמרא דרבי עד רבי לא יקשיה, לגבי גוף רבי אומר מוציא מיד על לקוחוס, לגבי פירוס יכול למכור. ורבי שמעון גמליאל עד רבי שמעון גמליאל לא יקשיה, לכתחילה אסור למכור, אבל אם הוא מחר אין מוציאין מהלא יקח. אז למדנו שהדין אחריך הוא מחלוקת רבי ורבי שמעון גמליאל, האם זה קניין גומור או לא. זכינו ללמוד דף קל"ו, בעזרת השם נמשיך לדף קל"ז, היום הזה יום היורצייט של רב מאיר שפירא, שבזכותו הלימוד של דף היומי התחיל וימשיך בעזרת השם, שכל יהודי ידבק בתורה, בעזרת השם נזכה כולנו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים.